ביקשנו לעשות אחד מהשניים, או לעשות, להיות איזה כבר כמה פעמים שבג"ץ פסל את זה בניגוד לעמדת הכנסת, ואז אנחנו אמרנו אחד מהשניים, או שעושים פסקת התגברות אחרי ארבע פעמים שבג"ץ פוסל חוק שהכנסת עושה, לעשות פסקת התגברות, וכך לא נתנגד לעניין הזה, הוא אמר הוא לא מסכים פסקת התגברות, אבל כל חוק שנביא אחר הוא יתמוך. ואז אנחנו באנו ואמרנו נעשה חוק יסוד, שזה יהיה במקום פסקת ההתגברות, אז ישראל ביתנו מתנגדת, וישראל ביתנו כנראה הייתה מסכימה לפסקת ההתגברות, ואנחנו נופלים בין שני המקרים האלה. עכשיו אני מודיע, אני לא אצביע יותר על החוקים ההזויים שאתם מביאים. טוב, הוא לא יצביע, שר הביטחון ליברמן אומרת, ישראל ביתנו מוכנה להתפשר בנושאים רבים, חוץ מנושא אחד, ביטחון מדינת ישראל. וחבר הכנסת מוטי יוגב אומר, זה מצווה להתגייס, ומי שמשתמש מגיוס מסכן מדינת ישראל. אז אני לא יודע מה תהיה עמדת הבית היהודי, גלית, אנחנו הולכים לקראת משבר קואליציוני. זה שני דברים אני רוצה להגיד. קודם כל, באמת על הצעד המבריק הזה של החרדים, הם באמת, כשהם עושים את זה, הם יודעים מה הם עושים. הם רוצים להעביר חוק יסוד. חוק יסוד של לימידת תורה, זה הגנה, זה ממש כמו ללכת לעזה, ומהרגע שעושים את זה, אי אפשר לבוא לבחורי ישיבות ולומר להם, אתם משתמטים, כי גם הם מגינים על מדינת ישראל, רק דרך זה שהם לומדים תורה. זה צעד מבריק בעיניי. ולגבי כל ההתנפלות הזאת, תשמע, לפיד מפחיד אותי, כי אני אומרת לכם, הפצצה הדמוגרפית האמיתית במדינה הזאת, זה החרדים שהגדילה מבחינת האוכלוסייה שלהם היא אינפלציונית, והם לא יש מבינים... יש לך בעיה שיהודים גדלים? לא יש מבינים, לך בעיה שיש הרבה יהודים? לא, חס ושלום. נו, אני רק אומרת שהם... לא, זה הבעיה, למה אתה לא מקשיב לי עד הסוף? סליחה, גלית. אני אומרת שהבעיה היא שלפיד לא מבין איך לגשת לדבר הזה. הם כל עוד יהיה את הלפידיזם על הראש שלהם, הם יתגוננו והם יהיו אנטי, והם לא יסכימו ללכת צעד. כל עוד ממשלת הימין נותנת להם כל מה שהם רוצים, הם ימשיכו. שיניחו להם לנפשם, זה יבוא אבולוציונית, וצריך להניח להם. הוא עושה את הדבר ההפוך. יש כאן משחק האסיר בין הכוחות החרדים בממשלה לבין נתניהו. נתניהו היום צריך את כל השותפים הקואליציונים שלו, תסכימו איתי שפוליטית הוא במצב עדין ביותר. למרות שכולם תומכים בו באופן מוחלט. אם הם יפילו את הממשלה, סביר להניח שהממשלה הבאה לא תהיה יותר אוהדת להם והם יפסידו מזה. אני מקווה שנתניהו ייצג את האינטרס של רוב אזרחי מדינת ישראל, לא יסכים לחוק ההזוי הזה של חוק יסוד לימוד דת, כי בעיניי חוק יסוד זה גם ללמוד ספרות וללמוד היסטוריה ועוד הרבה מאוד דברים אחרים אם כבר, ושבסוף חרדים כן יתגייסו במספרים גבוהים יותר. תעזבו אותם, יתגייסו. דרור. טוב, אנחנו חוזרים על זה המון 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 פעמים. כל מי שקורא את המחקרים הסוציולוגיים של החברה החרדית ב-30-40 השנים האחרונות לא רואה משהו שלא נמצא בתקשורת. הוא רואה שהחברה החרדית עוברת תהליך עמוק מאוד של ישראליזציה. יש מאות גרעינים בהרבה מקומות, הם כבר לא בשני מקומות גיאוגרפיים. יש אלפים שמקבלים... ומה המסקנה? המסקנה היא... שהחברה החרדית משתנה, ואנחנו לנגד עינינו רואים, מה שגפני עושה זה מלחמת מאסף בתהליך שהחברה שלו עוברת. הוא מנסה לעצור את זה, ואם אנחנו לא ניגע בזה, זה ישתנה. אבל אי אפשר לא לגעת, כי בג"ץ קבע שצריך לגעת. אז בסדר, אז יעשו חוק, ובג"ץ הזה זה משחק. חבר'ה, אנחנו עובדים פה על עצמנו בעיניים, הצבא לא מצליח להסתדר עם הציונות הדתית, אין לי סיכוי לצבא להסתדר עם החרדים. אני שמח שהאוכלוסייה החרדית הולכת וגדלה, היא בסוף תשתלב בארץ בעם ישראל. היא משתלבת כבר עכשיו. דבר, משפט אחרון, מי שיקבע מתי יהיו בחירות זה נתניהו, ולא אף אחד מהשותפים הקואליציות שלו, אף אחד לא יכול לאיים עליו. זה הדבר המדהים. אחרי כל כך הרבה חקירות, האיש הכי חזק בקואליציה זה ראש הממשלה ולא המרכיבים שלו. שיעמד על האינטרס של המצביעים שלו.